תמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. תגיד לי, מה כבר יהיה עוד יותר טוב? אנחנו מתייבשים כאן כבר שעה ואף אחד לא עוצר. וואי, עשיתי איזה עצבים. מה כבר ביקשת? לצאת מהיישוב? כאילו מישהו חייב לך משהו, יכלת לעלות על האוטובוס. בטח, לעלות על האוטובוס. מה, אני אקום ב-6 בבוקר, תפוס את האוטובוס לירושלים, רוצה לטיול שנתי לאריאל דרך ברכה ויצהר, מה השתגעתי? אין לי מה לעשות בחיים. חביבי, קח את החיים בקלות. הטרמפ שלך מובטח 40 יום לפני שנולדת או משהו כזה. תכף יגיע טרמפ מעולה, תראה. החיים הם כמו טרמפיאדה. כולנו טרמפיסטים ברחבי הגלקסיה, שמחכים לי איזה טרמפ טוב. עדיף עם נהג גבר, עם קרר ואקסלים, שיקח אותנו ישר לאן שנרצה. מישהו רוצה לענות איתי לבת שלו? וואלה, אתה גנוב או משהו? תגיד, אתה הזוי? טוב, אין לי את כל היום, אני נוסע. מה עם קסדה? לא מפחד? מה הבעיה? מה יש פחד? כולה קורקינט חשמלית, יורד איתה לבת 3, מה כבר יכול לקרות? עולים לי כמה תרחישים. כביש מהיר, ערבים, תאונת דרכים, משטרה. אתה כבד, אחי, תזרום, אחי. הקורקינט שלו ממש מגניבה, היא בכיף תביא אותנו לצומת. קורקינט זה זכר. למה כולם חושבים שקורקינט זה נקבה? יש ט' בסוף, לא תא. אוכל שוני נהייתה, סחטן אחי, סחטן. יש כאלה שחושבים שהחיים הם כמו צ'ק פתוח. יש חתימה, יש תאריך, והם יכולים למלא כל סכום העולה על רוחם, עם כמה שיותר אפסים, אפסים. מה נהיה? אפס. ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. מישהו צריך לצומת? אתה רציני? זה מה שהבטיחו לי 40 יום לפני שנולדתי? שווה לחכות, אבל ממש. לא תמיד בחיים אנחנו רואים את הגזר שנשלח אלינו משמיים. אבל אז מקל מתקרב מאחור וזפנג. זו שיטה שעובדת אצל כל מיני סוגי חמורים. מגיע לירושלים, עוזר למישהו? תעלה. עתיק! לא, זה ממש שפל. יותר גרוע מזה לא יכול להיות. תשובה לתפוח? המתנה היא סוג של מתנה. אם אנחנו עדיין תקועים בתחנה, כנראה שלא למדנו את מה שהם צריכים ללמוד. ועוד יותר טוב.